קורה, וכאן אני בחדר לבן נקי וריק, ויש פה וילון, ואם פותחים, רואים את זה. פשוט, כן, החוצה. אלברט, מה אמרתי לך? לא להתערב בטייקים, נכון? היי, זהו זה, זה סופך. מה יש לך לעשות מולי? מה, לי לעשות? בוא, אם אתה ביסים, אתה גבר. אוקיי. בוא! זה לסדרה, זה סדרה, מצטער. או, מה זה, רובלוקס? רובלוקסיה, כן. לא אכפת לי ממך. לך, לך. וככה זה נגמר. אתה אמרת שהחיים שלי, מה? נגמרים? תודה שרפה שצפיתם, אנחנו נתראה בפרק 5 של מצחיקולים. איפה הכפתור, מטומטם? שרר, איפה הכפתור? איפה הכפתור?